6, עוד מעט כבר 7 שנים, אני החלטתי שאני מפסיקה להיות שחקנית, ואני עוברת מקדמת הבמה של עולם התיאטרון והטלוויזיה לעולם העסקים. חשבתי לעצמי שרכשתי מספיק כלים, טכניקות שקשורות לעולם של שיווק, של מחירות, של מודעות, וכמובן גם השם שלי, שהולך לפניי. היא השחקנית ההיא מרמזור, אז היה גם פולישוק, היה קופיקו, מה הבעיה? יצאתי לדרך בידיעה שלי יש משהו אחר, מיוחד, ואני ידעתי את זה, אתם בטוח מזדהים איתי כרגע, ידעתי שזה לא בעיה, אני הולכת לכבוש את המטרה. אז מסתבר שלהעביר את המסר שאני אחרת ושונה ולא כמו כולם, לוקח קצת יותר זמן מלעשות את זה ברגע כמו שאני חשבתי. ולכן מה שקרה, זה שאומנם מאז באמת, נכון, הצלחתי להגיע לחברות לארגונים, הופעתי בפני מנהלים מאוד בכירים, חברות כמו אלביט, מכבי, בנק לאומי, ניו פארם, you name it, זה רק חלק מהשמות שאני זוכרת כרגע, אבל עד שהגעתי לזה, תקשיבו, בזבזתי כל כך הרבה זמן, כי הייתי צריכה לעבור עשרות פגישות, מאות שיחות טלפוניות, אירועי חשיפה, מה לא, כדי להגיע לאותן מנהלות משאבי אנוש, ולשמוע שוב ושוב ושוב את המשפט, אז את עושה כמו מה שהיא עושה, נכון? או כמו מה שההוא עושה. כאילו בואו, אתם יודעים על מה אני מדברת, המשפט הזה, אני רציתי לצרוח, אני רציתי להרוג מישהו, כששמעתי אותם אומרים לי את המשפט הזה, כאילו מה זאת אומרת, מה פתאום, אני לא עושה כמו מה שההוא או היא עושים, אני עושה משהו אחר, אני ייחודית, אני אחרת, אני עידית, אבל זה לא יספיק. לי כן, להם לא. ואז, תקשיבו, אני שברתי את הראש, עד שהצלחתי לדייק את המסר, את הדבר הזה שהיום אני משתמשת בו, שהוא מילה אחת שמאגדת את כל מה שאני עושה, ג'ינג'ית, ככה אני קוראת לזה השיטה הג'ינג'ית, ואני עידית הג'ינג'ית, לקח לי הרבה זמן, וגם הרבה כסף שבזבזתי בדרך, ומשאבים ואנרגיות, אלוהים, כמה אנרגיות הוצאתי, עד שהיום כשאני מציגה את עצמי, לא משנה אגב איפה, אם זה בשיחת טלפון, אם זה בפגישה אחד על אחד, אם זה באירועי מינגלינג, כל דבר, בכל דבר שאני עושה, הג'ינג'ית, כולם אומרים לי, וואי גדול, איך הגעת לזה, איזה קולע, ברור, איך אפשר לשכוח אותך ג'ינג'ית, וככה גם כותבים אותי בטלפון שלהם, וככה זוכרים אותי, ואני מקבלת שיחות טלפון שלהם, אני מדברת עם הג'ינג'ית, כן, אז אני יודעת שהגעתי לנקודה, אבל חבר'ה, זה לקח זמן. אז כשפיתחתי את הקורס שלי, את הקורס הדיגיטלי שלי, שנקרא הסודות לדיוק המסרים ולהעצמת הנוכחות, שם רציתי בעצם להגיע לשתי מטרות. מה שהיה לי חשוב זה שאתם, אנשים שמזדהים עכשיו עם הסיפור שלי, ומרגישים גם שהם לא מצליחים להעביר את המסר של הייחודיות שלהם בצורה מספיק מדויקת וקצרה וברורה, יצליחו לעשות את זה, אבל המטרה השנייה היא שתצליחו לעשות את זה בזמן הרבה יותר קצר ממני. אני אמרתי לעצמי, די, אני רוצה לחסוך זמן לאנשים, העידן שלנו הוא מאוד מאוד מהיר, ולכן הקורס הזה באמת הוא קורס כל כך אינטנסיבי וכל כך טק למטרה. 4 שבועות, 20 הדרכות, הכל בווידאו, כל הדרכה היא מאוד מאוד קצרה, מאוד אינטנסיבית, רואים אותי ככה עם האנרגיה הזאת, הג'ינג'ית, כל סרטון 2 דקות, מקסימום 7 דקות, ובום, בום, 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 ואתם תראו שתוך 4 שבועות אין פגישה שאתם עושים, לא קיים, פגישה שאתם עושים, בין אם היא פרונטלית, בין אם היא וירטואלית, ובין אם היא טלפונית, שאנשים לא אומרים לכם, וואו, אוקיי, אז אני רוצה לשמוע עוד ממה שאתה או ממה שאת עושים, כאילו, אדיר. עכשיו תראו, אני חייבת להודות בפניכם, שהיו דברים שאני קצת חששתי שאני לא אצליח להעביר בקורס דיגיטלי, כאילו בצילומים, בהדרכות, כי אני מאוד רגילה לעולם הפרונטלי ולעבוד עם הלקוחות שלי באחד על אחד. בעיקר חששתי שהתרגילים שפיתחתי, שבעצם עוזרים לשינוי ולעבור ממצב של פחד למקום שבו אנחנו מתגברים על הפחד, ובאים מול כל אדם, לא משנה מי הוא, ונביאים את עצמנו ובולטים, ולא משנה באיזה סיטואציה אנחנו תמיד נוכחים בחדר, מה שאני קוראת לו להעצים את הנוכחות ולהיות ג'ינג'ים, כדי להתגבר על זה יש קצת תרגילים שאני עושה, והתרגילים האלה הם גם פיזיים וגם קוליים וגם תרגילים של נשימה, וזה שחרור של המים. אמרתי, איך אני צריך להעביר את זה דרך וידאו? רוצה להגיד לכם, הצלחתי, זה עובר בסרטונים, עכשיו כשהקורס כבר בחוץ, אני רואה את הפידבקים, אני שומעת אותם מאנשים,
וזה מגניב, וזה עובד. זהו, זה מה שרציתי לספר לכם, רציתי לשתף אתכם בדרך שאני עברתי, ורציתי שתדעו שזה אפשרי.